אני רוצה לקדם בברכה את מני מזוז, היועץ המשפטי לממשלה לשעבר. הזכרנו אותו פה כשדיברנו על הנושא של המשפטי לממשלה. במשך הרבה מאוד שנים מני מזוז עמד בראש מערכות, גם בתפקידו כפרקליט ולאחר מכן כמובן בתפקידו כראש המערכת. על חלק מהסוגיות גם אפילו דיברנו פה. אז אני רוצה פשוט להודות לו שהוא פינה מזמנו לבוא ולדבר איתנו קצת על התפקיד, על הבעייתיות שמלווה עליו את התפקיד. דיברנו גם על המתח, סוגיות שאולי הוא יידרש להם בין התפקיד של היועץ כעומד בראש התביעה לבין היועץ כיועץ משפטי לממשלה, על המחשבות לפצל את התפקיד, על התפקיד שלו כשומר הסף של שלטון החוק, ולאחר מכן, אחר ההרצאה שלו, יהיה זמן, אני מקווה, גם לשאלות שלכם או להערות שלכם. אז בבקשה, מר מזוז, ושוב תודה. טוב, הנושא של ההרצאה שהתבקשתי לשאת זה היועץ המשפטי לממשלה ושלטון החוק. מטבע הדברים זה נושא מאוד רחב, זה נושא לקורס, לא להרצאה. אני בחרתי להתמקד בשני היבטים של הנושא הזה שקשורים ומשלימים אחד את השני, והם העצמאות המקצועית ואי התלות של היועץ המשפטי לממשלה ותפקידו כשומר סף להבטחת שלטון החוק. לאחר ההרצאה נשאר לנו מספיק זמן במסגרת שאלות או הערות שלכם לעסוק גם בהיבטים אחרים של הנושא הזה כפי שתמצאו לנכון. כמה מילים קצרות על לדתו של מוסד היועץ המשפטי לממשלה כרקע למאבק לשמירת העצמאות ואי התלות של התפקיד הזה. מוסד היועץ המשפטי לממשלה נולד למעשה עם כיבוש הארץ על ידי הבריטים לפני קרוב ל-100 שנה, כבר 1917. התפקיד הזה התגבש במתכונתו שבעצם דומה מאוד למתכונת הנוכחית במסגרת המנדט הבריטי על ארץ ישראל. היה במסגרת הזאת תפקיד של האטורני ג'נרל, היועץ המשפטי שכונה בעברית היועץ המשפטי לממשלה, שהוא היה מופקד על המערכת המשפטית במידה רבה דומה למבנה התפקיד היום. עם קום המדינה היו ויכוחים שונים לגבי מתכונת התפקיד, אבל שר המשפטים הראשון של מדינת ישראל, פנחס רוזנבליט, מינה את היועץ המשפטי לממשלה הראשון, יעקב שמשון שפירא, על דעתו של ראש הממשלה דאז, בן גוריון. ורוזן, יחד עם שפירא, בעצם גיבשו את התפיסה שלפיה מתפקד המוסד עד היום, תפיסה לפיה היועץ המשפטי לממשלה הוא ראש המערכת המשפטית במדינת ישראל, שזה תפקיד מקצועי, בלתי תלוי ואפוליטי, שמופקד על כל ההיבטים המשפטיים המקצועיים. הוא ראש התביעה הכללית, הוא היועץ המשפטי, הוא המייצג את רשויות השלטון בבתי המשפט. התפיסה הזאת לא הייתה מובנת מאליה והיו לה לא מעט מתנגדים ומסתייגים, אבל פנחס רוזן ושפירא עמדו על התפיסה הזאת. הם ראו את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה כתפקיד מקביל לתפקיד האטורני ג'נרל בבריטניה, בהבדל מהותי אחד, שבעוד האטורני ג'נרל בבריטניה הוא תפקיד פוליטי, אטורני ג'נרל בבריטניה הוא חבר פרלמנט ולכן הוא בהגדרה אדם פוליטי. לעומת זאת במדינת ישראל מדובר בתפקיד מקצועי א-פוליטי לחלוטין, כפי שהוא היה בתקופת המנדט. תפקיד פקידותי עם מרכאות או בלי מרכאות ולא תפקיד פוליטי. המודל הזה לא היה לרוחם של גורמים שונים, והיו לאורך השנים ניסיונות רבים
לשנות או לבטל אפילו כליל את משרת היועץ המשפטי לממשלה. כך למשל כששמשון שפירא, יעקב שמשון שפירא סיים את כהונתו כיועץ משפטי ב-1950, הייתה יוזמה לבטל בכלל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. פנחס רוזן, שיש לו מניות יסוד מאוד חשובות בביצור עצמאותו של מוסד היועץ המשפטי לממשלה, מאוד התנגד לכך. ולאורך כל השנים, אנחנו לא נעמוד על כך, זה סיפור ארוך, לאורך כל השנים היו ניסיונות או לבטל את תפקיד היועץ או להכפיף אותו לשר המשפטים ולהתייחס אליו כפקיד שכפוף לשר המשפטים, שהסמכות הסופית תהיה לשר המשפטים. המאבק הגיע לשיא ידוע ב-1962, במאבק שבין גדעון האוזנר, שהיה אז היועץ המשפטי לממשלה, לבין דוב יוסף, שהיה שר המשפטים. דוב יוסף, בניגוד לפנחס רוזן, היה בדעה ששר המשפטים הוא בעל הבית בתחום המשפטי, והיועץ המשפטי כפוף אליו, ושר המשפטים הוא זה שנותן הנחיות ליועץ המשפטי לממשלה בכל הנושאים, כולל את מי להעמיד לדין, ואת מי לפתוח בחקירה, ואת מי לא להעמיד לדין, ואת איזה חוות דעת לתת כן ואיזה חוות דעת לתת לא. גדעון האוזנר התנגד לחלוטין לתפיסה הזאת, והיה עימות מאוד חריף שגלש גם לכנסת ולתקשורת, והממשלה, כדי להתמודד עם המציאות הזאת, מינתה את ועדת הגרנט ב-1962, שאמורה הייתה לבחון את השאלה ולהגיש המלצות לממשלה לגבי מערכת היחסים שבין שר המשפטים לבין היועץ המשפטי לממשלה. המחלוקת התמקדה בעיקר בהיבטים של הסמכויות הפליליות, אבל גלשה גם לנושאים אחרים. שוב, לא אפרט, זה נושא שאולי גם למדתם. נזכרנו גם את הספר, אגב, שבין הזיבר החדש, שבעצם סוקר את כל ההיסטוריה. נכון. אז אני ככה נותן לכם לגמרי כותרות, כל אחד מהדברים האלה ראוי גם לבירור. השורה התחתונה היא שאותה ועדת הגרנט, שבראשה עמד השופט הגרנט, לימים נשיא בית המשפט העליון, והיה חבר בה גם השופט ברנזון, כתבה דוח שהוא עד היום אחד ממסמכי היסוד של המשפט הישראלי בכלל ובנושא של מעמד היועץ המשפטי לממשלה בפרט. ובגדול אפשר לומר שהוועדה נתנה גיבוי כמעט מלא לעמדה של גדעון האוזנר ודחתה את התפיסה של דוב יוסף, קרי היא קבעה בעיקרם של דברים שהיועץ המשפטי לממשלה יש נהנה מ עצמאות מקצועית ואי תלות בדרג הפוליטי, ושהוא צריך, הוא בעל הסמכות, ושהוא צריך להפעיל את סמכויותיו באופן עצמאי ובלתי תלוי. הדוח ועדת הגרנט אושר בממשלה, ומאז הפך, כפי שאמרתי, למסמך יסוד שקובע את מעין המגנה קארטה של מוסד היועץ המשפטי לממשלה, שקובע את עצמאותו ואי תלותו של היועץ המשפטי לממשלה במערכת הפוליטית. אבל גם לאחר 1962 דוח הגרנט, המאבקים והעימותים והמתחים בין היועצים המשפטיים, בין מוסד היועץ המשפטי לממשלה לבין המערכת הפוליטית, לא נעלמו. אלה מתחים ועימותים שידעו עליות ומורדות, היו תקופות יותר טובות ותקופות פחות טובות, אבל אם ניתן לאפיין את התקופה שאחרי, היא התאפיינה בכך שבעוד שקודם לכן עיקר המאבק היה או לבטל בכלל את תפקיד היועץ המשפטי וששר המשפטים יהפוך להיות בעל הסמכויות, או להכפיף את היועץ המשפטי לשר המשפטים, מכאן ואילך המאבק היה יותר מורכב, היה מאבק יותר להשיג עמדת השפעה של הדרג הפוליטי על היועץ המשפטי לממשלה, וזה בין על ידי מינוי, נקרא לזה יועץ נוח או יועץ מטעם,
עיינו ערך מינוי או ניסיון של מינוי של בר-און כיועץ משפטי לממשלה, או הדחה של זמיר ומינוי חריש במקומו, או ניסיונות להחליש את היועץ המשפטי לממשלה, את מוסד היועץ המשפטי לממשלה, בין היתר על ידי היוזמה שעלתה יותר מפעם אחת לפיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, מתוך מגמה ברורה שעל ידי הפיצול שני החלקים יהיו חלשים ולפרק את המשרה או מרכז הכוח הזה של משרת היועץ המשפטי לממשלה. אני התחלתי עם הנושא של העצמאות, אי-התלות והפוליטיות של תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, כיוון שאותה עצמאות היא חיונית, היא הכרחית, היא בעצם תנאי הכרחי בלעדו עין, כדי שהיועץ המשפטי יוכל למלא את תפקידו כשומר סף אפקטיבי, כדי שהוא יוכל לפקח על חוקיות ותקינות פעילות של רשויות השלטון. כידוע לכם בוודאי, בספר החוקים הישראלי אין לנו חוק היועץ המשפטי לממשלה. בניגוד לגבי שאר מוסדות הדמוקרטיה הישראלית שמוסדרים בחקיקה ובעצם ברובם בחוקי יסוד, יש חוק יסוד הממשלה ויש חוק הממשלה, יש חוק יסוד הכנסת וחוק הכנסת, ויש חוק יסוד הצבא ויש חוק יסוד מבקר המדינה וחוק מבקר המדינה, והמוסד היועץ המשפטי לממשלה, שהוא אחד המוסדות המרכזיים של המבנה השלטוני חוקתי במדינת ישראל, לא מוסדר, לא בחוק יסוד ולא בחוק כללי של היועץ המשפטי לממשלה, אלא מה שיש לנו זה אסופה גדולה מאוד, קרוב ל-300 דברי חקיקה שונים, חוקים ותקנות מסוגים שונים, פקודות מנדטוריות, שמעניקים תפקידים וסמכויות מגוונים ורבים מאוד ליועץ המשפטי לממשלה, אבל אין לנו את חוק המסגרת שקובע את דרכי בחירתו של היועץ, את מעמדו, את תפקידיו הכלליים, את דרכי סיום כהונתו, כל הדברים המוסדיים שנוגעים למוסד היועץ המשפטי לממשלה לא מוסדרים בחוק, וזה לא במקרה, זה אחד הסימפטומים של אותו עימות ואותו מתח בין מוסד היועץ המשפטי לממשלה לבין המערכת הפוליטית. המצב הזה הוא גם לא תקין והוא גם תמוע, כי כשנבדוק, היועץ המשפטי לממשלה הוא בעצם היועץ המשפטי הציבורי היחידי או היחיד שלא מוסדר בחקיקה. לגבי חוק הפרקליט הצבאי הראשי יש לנו הסדר בחוק השיפוט הצבאי, לגבי היועץ המשפטי לכנסת יש הסדר פרק מיוחד בחוק הכנסת, אפילו לגבי יועצים משפטיים ברשויות מקומיות יש חוק מיוחד, חוק הרשויות המקומיות בסוגריים ייעוץ משפטי, אבל לגבי היועץ המשפטי אין לנו את זה. בספרות המשפטית בדרך כלל מקובל לסווג את תפקידיו הרבים של היועץ המשפטי לממשלה בחלוקה לארבעה תפקידים. היועץ המשפטי לממשלה הוא ראש התביעה הפלילית במדינת ישראל, הוא מופקד על ייצוג רשויות המדינה בבתי משפט. התפקיד השלישי זה ייעוץ משפטי לממשלה, לשרים ולכל גופי הרשות המבצעת. והתפקיד הרביעי זה ייצוג והגנה על אינטרס הציבור. הסיווג הזה כאמור לא מוגדר בחקיקה בשום מקום, אלא הוא בעצם סוג של סיווג מתודולוגי, אנליטי, של כשלוקחים את כל, כפי שאמרתי, כ-300 דברי חקיקה שמעניקים סמכויות ותפקידים שונים ומנתחים אותם, אז זאת התמונה שעולה ממכלול הדברים. לארבעת התפקידים האלה חשוב מאוד להוסיף בעצם תפקיד חמישי, שבעיניי הוא אולי התפקיד החשוב והרגיש ביותר, והוא תפקידו של היועץ המשפטי כשומר סף. תפקידו
כמפקח על חוקיות ותקינות הפעילות של רשויות השלטון. עכשיו, בין התפקידים השונים יש זיקה מובהקת, ובעיקר מה שמחבר את כולם זה התפקיד של היועץ כשומר סף. זה אגב בסוגריים התשובה החשובה ביותר לשאלה למה אסור לפצל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, כי זה החישוק שמחבר את מכלול תפקידיו, ואם מפרקים אותם הוא לא יוכל למלא באופן מיטבי את אף אחד מהתפקידים, אבל אולי במסגרת שאלות נתייחס לזה יותר באריכות. אבל כדי להבין תפקידו כשומר סף, התפקיד שאם ניקח למשל את תפקידו שהוא מבחינה מעשית התפקיד אולי התפקיד הראשי של היועץ המשפטי לממשלה, והוא במתן ייעוץ משפטי. למעשה מבחינת כמות הזמן שמושקעת מבחינתו של היועץ המשפטי לממשלה, זה התפקיד המרכזי. עיקר זמנו ותפקידו של היועץ המשפטי מוקדש לתפקיד הזה של ייעוץ משפטי. הייעוץ המשפטי הוא בעצם יש לו כובע כפול. מצד אחד זה לתת שירות משפטי לגופים השונים שאותם משרת היועץ המשפטי לממשלה. זה לתת ייעוץ, סיוע משפטי לממשלה, לשרים, למשרדי הממשלה, לגופי הממשלה השונים, שזה תפקיד של לסייע למערכת בביצוע משימותיה. הפן השני של התפקיד הוא שבאמצעות אותו תפקיד של ייעוץ משפטי, היועץ המשפטי לממשלה אמור להבטיח ולפקח שרשויות המדינה השונות, החל מהממשלה ועד אחרון הפקידים, יפעלו רק במסגרת החוק, יפעלו רק במסגרת מה שמותר להם, ולא יבצעו פעולות שהן בניגוד לחוק. לכן, כדי למלא את תפקידו כשומר סף, כמי שמבטיח את חוקיות פעולות רשויות השלטון, היועץ המשפטי לממשלה צריך לעשות שימוש בכל אחד מהתפקידים שלו, הן בייעוץ המשפטי, ברור שכראש התביעה הכללי, על ידי כך שהוא חוקר שחיתות שלטונית, או שהוא מוציא הנחיות מה מותר או מה אסור, העמדה לדין או פתיחה בחקירה, אלה כמובן כלים רבה עוצמה כדי להבטיח שרשויות השלטון יפעלו כחוק. כך גם בייצוג, אתם ודאי עמדתם על כך, ונעמוד על כך עוד דקה בהקשר יותר רחב, ליועץ המשפטי לממשלה יש סמכות בלעדית מכוח החוק לייצג את רשויות המדינה, והייצוג של רשויות המדינה הוא שוב מצד אחד לתת שירות לרשויות המדינה על ידי ייצוג שלהם בבתי המשפט השונים, אבל מצד שני יש בידו את השוט שלא לייצג רשות בנושא כזה או אחר, כאמצעי לפקח שהרשות הזאת תפעל קדימה. לגבי הנושא, רוצה להתמקד יותר בנושא של ייעוץ משפטי כאמצעי לפיקוח על חוקיות. כפי שאמרתי, המטרה העיקרית של הייעוץ הוא אכן לתת שירות, כמו שנותן כל יועץ משפטי, גם בסקטור הפרטי, לתת שירות משפטי, לייעץ לרשויות המדינה, מה מותר, מה אסור, איך לעשות פעולות, לנסח מסמכים משפטיים וכו'. זה החלק הפשוט והמובן מאליו. אבל לצורך התפקיד של שומר סף, תפקיד של להבטיח שאותה פעילות של הרשות תהיה פעילות חוקית, שזה תפקיד שהוא ייחודי ליועץ המשפטי הציבורי, להבדיל מיועץ משפטי במגזר הפרטי, נדרשת פעילות מסוג אחר של היועץ המשפטי לממשלה. בין היתר, חשוב מאוד שהיועץ המשפטי לממשלה לא ייתן ייעוץ משפטי רק לפי דרישה. יועץ משפטי בסקטור הפרטי נותן ייעוץ כשמבקשים ממנו. כשהחברה או תאגיד או לא משנה מי שמעסיק את היועץ המשפטי נזקק לסיוע משפטי, לעצה משפטית, לחוות דעת משפטית, הוא פונה, הוא מקבל. היועץ המשפטי הפרטי מיוזמתו לא נותן ייעוץ משפטי. לעומת זאת, במערכת הציבורית זה מרכיב קריטי
בתפקידו של יועץ משפטי לממשלה לתת מה שניתן לכנות ייעוץ יזום. כלומר, לא להמתין שרשויות המדינה יפנו אליו, אלא הוא באופן יזום אמור לבדוק, לפעול על מנת שהרשויות יפעלו כחוק. לפעמים הדבר הזה חיוני, כי לעתים רשויות המדינה לא מודעות לכך שיש בעייתיות משפטית בפעולה שהן מבצעות או רוצות לבצע. לפעמים הן מודעות שיש קושי, ודווקא בגלל זה הם לא יפנו לבקש ייעוץ משפטי. ואם היועץ המשפטי לא יפעל באופן יזום, אז יהיו לא מעט פעולות לא חוקיות שיתבצעו, בין במודע ובין באופן שלא מודע. עכשיו, כיוון שאנחנו עוסקים במערכת ממוסדת, אז גם הייעוץ המשפטי היזום נעשה באופן, בכלים ממוסדים מסוגים שונים. אתם מכירים כולכם את מוסד היועץ המשפטי לממשלה, אותה אסופה של, נדמה לי שהיום מדובר בכ-200 הנחיות שמפורסמות, נמצאות באתר משרד המשפטים, חוות דעת, יותר נכון הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, במגוון רחב מאוד של כל תחומי המשפט. אלה הנחיות שהיועץ המשפטי לממשלה מוציא ביוזמתו, ואלה הנחיות שמחייבות את כל רשויות המדינה לפעול לפיהם במגוון רחב מאוד של נושאים. נקבע תהליך בקרה משפטי על החלטות ממשלה. זה אגב דבר חדש שאני הנהגתי, אני לא יודע אם זה נושא שעמדתם עליו בקורס. היום כל החלטה שעולה לדיון בממשלה, לפני שהיא מגיעה לשולחן הממשלה, היא עוברת תהליך בקרה משפטי כפול, הן על ידי היועץ המשפטי של המשרד הממשלתי הנוגע בדבר, והן על ידי היועץ המשפטי לממשלה עצמו, שגם מגיש מסמך של הערות לנושאים שעל סדר היום של הממשלה. לקראת כל ישיבת ממשלה מונחת בפני השרים, מסמך מונח בפני השרים, גם התייחסות משפטית של היועץ המשפטי של המשרד וגם התייחסות משפטית של היועץ המשפטי לממשלה. בין היתר, המנגנון הבקרה הזה מיועד למנוע מצב שהצעת החלטה לממשלה שמעוררת בעיה משפטית שלא עולה בקנה אחד עם החוק, לא מגיעה בכלל לדיון בממשלה. היא יורדת מסדר היום עוד לפני שהיא מגיעה לדיון בממשלה, באיזשהו תהליך, שוב, שאני לא ארחיב עליו עכשיו את הדיבור, אבל זה מנגנון שאנחנו גיבשנו ב-2004, כשאני נכנסתי לתפקיד, יחד עם ראש הממשלה, מזכיר הממשלה, והגענו את זה גם, היום זה מעוגן, לא היום, מאז 2004 זה מעוגן גם בתקנון הממשלה. יש גם מנגנון מובנה מוסדי של בקרה על הצעות חוק, הן הצעות חוק ממשלתיות והן הצעות חוק פרטיות. כל הצעות האלה מגיעות לדיון ועדת שרים לחקיקה, ולפני ועדת שרים לחקיקה יש חוות דעת משפטית מטעם היועץ המשפטי לממשלה, בין אם זה על ידי היועץ המשפטי לממשלה עצמו או בין על ידי מישהו מטעמו, לגבי כל הצעת חוק ממשלתית. ומעבר לכך, יש כמובן את הליווי השוטף על ידי היועץ המשפטי לממשלה בעצמו, או על ידי אנשים שפועלים מטעמו, המשנים ליועץ המשפטי לממשלה ויועצים משפטיים אחרים במערכת המשפטית, שמלווים את כל תהליכי העבודה של הממשלה בכל התחומים, החל מדיונים שעוסקים בנושאים צבאיים ומבצעיים. היום, כפי שאתם אולי כבר יודעים, יש המשפט הבינלאומי קובע מערכת כללים מאוד מסועפת שמשליחה על כמעט כל פעולה, גם בתחום הצבאי, המבצעי, ונדרש ייעוץ משפטי צמוד גם לדרג הצבאי וגם לדרג המדיני שמקבל החלטות בתחום הצבאי, המבצעי, ביטחוני. ולכן היום יש ליווי משפטי גם לדיונים בקבינט וגם לדיונים בפורומים ביטחוניים מסוגים שונים. החלטות על פעולות צבאיות מלוות גם הן בייעוץ משפטי של היועץ המשפטי לממשלה או מטעמו. וכך בעיקרון יש
ליווי משפטי לכל הפעילות של המערכת הממשלתית, על כל הדרגים שלה, בכל התחומים, בין הצבאיים, בין הכלכליים, בין המינויים, נושאים ארגוניים וכו'. מילה אחת, יש מספר תחומים שבהם, אולי נתחיל אחרת, התפקיד המרכזי הזה של ייעוץ משפטי באופן, אם אני חוזר לנקודה שהזכרתי קודם, באופן מפתיע לא כתוב בשום מקום. לא תמצאו באף אחד מאותם 300 חוקים ותקנות שעוסקים בתפקידי היועץ המשפטי לממשלה, שמטיל על היועץ המשפטי לממשלה את התפקיד של להיות היועץ המשפטי, כלשונו, כפשוטם של המילים, להיות יועץ משפטי לממשלה או לרשויותיה. הייעוץ המשפטי לא מעוגן בדבר חקיקה, הוא בעצם נובע מכוח עצם הגדרת התפקיד. שזה דבר כשלעצמו תמוע, וכפי שהזכרתי לגבי יועצים משפטיים אחרים במערכת הציבורית, כמו הפצ"ר, יועץ משפטי לכנסת, לרשויות מקומיות, שם החוק מגדיר, מטיל עליהם את התפקיד לתת ייעוץ משפטי, אין לנו הוראת חוק שמטילה על היועץ המשפטי לממשלה לתת ייעוץ משפטי לרשויות המדינה. יש יחד עם זאת מספר חוקים שהם באופן ספציפי מטילים על היועץ המשפטי לממשלה לא את עצם תפקיד הייעוץ המשפטי בהיבט, נקרא לזה השירותי, של לתת שירות לרשויות המדינה, אלא דווקא בהיבט של פיקוח. למשל, חוק הזנת סתר נותן ליועץ המשפטי לממשלה סמכויות ותפקידים לפקח על האזנות סתר שמבצעות המשטרה והשבק, רשויות הביטחון. יש שם שורה של הוראות בחוק של פיקוח מטעמו על ידי היועץ המשפטי לממשלה על נושא של האזנות סתר, חייבים לדווח ליועץ המשפטי לממשלה, יש לו סמכויות למנוע פעולות האזנות סתר מסוגים כאלה ואחרים. יש אותו דבר, למשל, חוק השב"כ. חוק השב"כ שנחקק לפני כעשור, אחת המטרות המרכזיות שלו, כלקח של שורת, נקרא להם פרשיות, החל מפרשת קו 300 הידועה ופרשיות אחרות, אחת המטרות המרכזיות, אם לא המטרה המרכזית של חוק השב"כ, זה לייצר מנגנוני בקרה ופיקוח, נקרא להם אזרחיים, על פעולת השב"כ. והחוק כולל מנגנונים שונים של פיקוח אזרחי על השב"כ, שזה כשל שנחשף באותן פרשיות של היעדר פיקוח כזה, ואחד המנגנונים המרכזיים בחוק השב"כ לפיקוח על פעולות השב"כ, זה תפקידים שונים שניתנו בחוק ליועץ המשפטי לממשלה. החוק כולל שורה של נושאים רגישים שלגביהם יש חובה או לדווח ליועץ המשפטי לממשלה או לקבל אישור שלו לפעולות שונות שהשב"כ עושה. זה מוביל אותנו לשאלה מרכזית, והיא מה בעצם התוקף של חוות דעת היועץ המשפטי לממשלה. אם אמרנו קודם שבאמצעות התפקיד הזה של ייעוץ משפטי, זה בעצם הכלי המרכזי בידי היועץ המשפטי לממשלה למלא את תפקידו כשומר סף, להבטיח את שלטון החוק, קרי להבטיח שכל רשויות המדינה יפעלו כחוק. זה מיד כמובן מעלה את השאלה מה התוקף של חוות הדעת שלו. לשאלה הזאת יש כמובן חשיבות מכרעת, כיוון שאם חוות הדעת של היועץ המשפטי לא מחייבת את רשויות המדינה, אז האפקטיביות שלה מוגבלת מאוד, אם בכלל. אז אנחנו אז נשמע, יפה, שמעתי את ההצעה שלך, תודה רבה, ואני אעשה מה שאני רוצה. אגב, זה אפילו יותר חמור מאשר בסקטור הפרטי, כי בסקטור הפרטי בעל חברה יודע שאם הוא לא ישמע, יקבל חוות דעת משפטית של היועץ המשפטי שלו, עלולות להיות לכך השלכות במישור של חבות אזרחית כלפיו אישית וכלפי החברה, רשלנות, תביעות נזיקין וכו'. לעומת זאת, במערכת הממשלתית אין את השוט הזה,
ולכן השאלה היא מה התוקף של חוות דעת היועץ המשפטי היא שאלה קריטית לכל תפקוד מוסד היועץ המשפטי לממשלה ולשלטון החוק באופן כללי. ושוב, באופן מפתיע או לא מפתיע, אין בחוק תשובה לשאלה הזאת. שאלה כל כך קרדינלית, החוק לא קובע בשום מקום, לא עוסק בשאלה מה התוקף המחייב או לא מחייב של חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה. התשובה לשאלה הזאת היא ניתנה באיזשהו תהליך הדרגתי של התפתחות במשפט הישראלי, תהליך שבסופו של דבר נקבעה תשובה חדה וחד משמעית שחוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת את כל רשויות המדינה, החל מהממשלה ועד אחרון הפקידים. גם בעניין הזה נקודת ציון מרכזית הייתה אותו דוח ועדת שמגר מ-1962. שם הדוח עסק ברובו בסמכויות היועץ המשפטי בתחום המשפט הפלילי, אבל בשולי הדברים הוועדה עסקה מאוד בקצרה גם בסוגיה של מעמד חוות הדעת המשפטית של היועץ המשפטי לממשלה. התשובה שניתנה, כשקוראים את הטקסט של הדוח של הוועדה, התשובה שניתנה על ידי הוועדה היא לא לגמרי ברורה, היא לא לגמרי החלטית. אולי אני אקרא לכם שני משפטים משם. אומרת הוועדה, אם כי אין כל הוראה מפורשת בחוק בעניין הנדון, הרי מחייב הסדר הטוב במדינה. כי בדרך כלל תתייחס הממשלה לחוות דעת המשפטית של מי שממלא את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה כאל חוות דעת המשקפת את החוק הקיים. כלומר, זה מין נוסח כזה מעורפל, הסדר הטוב במדינה, לא ברור מה זה בדרך כלל, מתי כן, מתי לא. לגבי, אגב, זה, הנוסח המעורפל הזה מתייחס לממשלה עצמה כממשלה. לגבי שאר הגופים, הוועדה אומרת דבר ברור, שלגבי שאר הגופים היא אומרת באופן ברור וחד משמעי שחוות הדעת של היועץ המשפטי מחייבת את כל רשויות המדינה, אבל לגבי הממשלה עצמה יש פה איזה ניסוח קצת מתחמק. שוב, גם כאן לא ניכנס לניתוח הדברים כי אין לנו זמן, אבל חשוב לציין שהן בפסיקת בית המשפט העליון והן בספרות, לפחות בחלקה, מתייחסים לדברים האלה בוועדת שמגר, ואני חושב שבצדק, למרות הנוסח המעורפל, כקביעה של הוועדה שחוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת גם את הממשלה ולא רק את הדרג הפקידותי. מכל מקום, בפועל, הפרקטיקה שלפיה נהגו ממשלות ישראל לאורך כל השנים, אגב, גם לפני דוח ועדת אגרנט, הייתה שהתייחסו לחוות דעת היועץ המשפטי לממשלה כחוות דעת מחייבת. היו אמנם לאורך השנים מקרים של ניסיונות של התחמקות, ניסיונות של התחכמות, או לפעמים קצת סחבת בביצוע, אבל למיטב ידיעתי לא היה אף מקרה שבו הממשלה באופן חזיתי פעלה בניגוד לחוות דעת היועץ משפטי לממשלה שאמר פעולה זו היא בלתי חוקית והממשלה אמרה לא מעניין אותי ואני פועלת. זאת אולי הסיבה שבאופן שוב מפתיע הנושא הזה לא הגיע להכרעה או לדיון שיפוטי אלא לראשונה באמצע שנות ה-80. כלומר, לקח כמעט 40 שנה מקום המדינה עד שהשאלה הכל כך קרדינלית הזאת נדונה לראשונה בבית המשפט העליון. אני אזכיר שוב מאוד בקצרה ציוני הדרך. הנושא הזה עלה לראשונה ב-1985 באמרת אגב קצרה של בית המשפט העליון בפרשת סיעת כך נגיד יושב ראש הכנסת, ושם השופט ברק, אגב, דיון בנושא אחר, אמר כלאחר יד את המשפט הבא, לעתים מקובל כי סמכות הפירוש עבור אורגן מסוים ניתנת לפונקציונר זה או אחר. כך למשל, סמכות הפירוש של החוק עבור הרשות המבצעת נתונה ליועץ המשפטי לממשלה, ופירושו שלא מחייב אותה פנימה.
בית המשפט אומר, פירושו של היועץ המשפטי מחייב את הממשלה פנימה. זאת הפעם הראשונה שיש התייחסות לנושא הזה בפסיקה. היו עוד כמה אמרות אגב לאחר מכן, אבל ההלכה, ההלכה הפסוקה, ההלכה המחייבת, התקדים המחייב בעניין הזה נקבע לראשונה ב-1993, בשני פסקי דין שניתנו באותו יום, שני פסקי דין מאוד מפורסמים, ידועים כהלכת דרעי והלכת פנחסי, שעסקו כזכור בשאלה האם שר או סגן שר שהוחלט להגיש נגדם כתב אישום בעבירות חמורות יכולים להמשיך בתפקידם. והתעוררה אז מחלוקת קשה בין היועץ המשפטי לממשלה דאז לבין ראש הממשלה, ראש הממשלה רבין המנוח. היועץ המשפטי לממשלה סבר שמהרגע שהוא קיבל החלטה להגיש כתב אישום, שר או סגן שר לא יכול להמשיך לכהן בתפקידו, ואם הוא לא מתפטר מרצונו, מוטלת חובה על ראש הממשלה לפטר אותו. ראש הממשלה, שהעמדה הזאת של היועץ המשפטי הייתה מאוד קשה לו מבחינה קואליציונית באותה עת, מאוד התנגד לעמדה הזאת וסבר שאין הצדקה ששר יתפטר אלא לאחר שהורשע בדין ולא לאחר שהוחלט להגיש נגדו כתב אישום. והעניין הזה הגיע לבית המשפט העליון במספר עתירות שהוגשו על ידי גופים ציבוריים שונים. וכאן בית המשפט כבר עסק בזה כסוגיה מרכזית במסגרת שני פסקי דין האלה, וניתנה פה ההלכה שהיא ההלכה המחייבת מאז ועד היום. פסק הדין העיקרי ניתן פרשת פנחסי על ידי השופט ברק בהרכב של 5 שופטים בראשות הנשיא שמגר. ובית המשפט אומר כאן, כדי לקצר בזמן, אני אגיד את זה באופן כללי, בית המשפט קובע פה שני עקרונות, שהם שני עקרונות משלימים וחשובים מאוד. האחד, הוא קובע פה חד משמעית, באופן נחרץ, חוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה, מחייבת את הממשלה, את ראש הממשלה, את כל רשויות הרשות המבצעת, את כל רשויות, גופי הממשלה השונים, מחייבת נקודה, בלי הסתייגויות, כלומר, כל רשויות המדינה, הממשלה, מחויבות לפעול לפי חוות דעת היועץ המשפטי, או אסור להם לפעול בניגוד לחוות דעת היועץ המשפטי. זה בהיבט של חוות הדעת. כיוון שאנחנו, הדברים נאמרו במסגרת הליך משפטי, בית המשפט משלים לזה היבט נוסף, לא פחות חשוב, ואומר שהיועץ המשפטי לממשלה הוא המייצג של רשויות המדינה בכל בתי המשפט. זה כתוב בחוק, אגב, להבדיל מנושא ייעוץ משפטי. ופה מוסיף בית המשפט לדבר החשוב, שהיועץ המשפטי לממשלה מייצג את רשויות המדינה לפי תפיסתו המשפטית. ולכן, למרות שהעתירות כוונו כאן נגד ראש הממשלה, ולמרות שראש הממשלה היה בדעה שדרעי ופנחסי לא חייבים להתפטר, העמדה שהוצגה כביכול מטעמם בפני בגץ הייתה העמדה של היועץ המשפטי לממשלה ולא העמדה של ראש הממשלה. כלומר, העמדה שהוצגה מטעם המדינה בבגץ הייתה העמדה שהם חייבים להתפטר, ואם לא יעשו כן, מוטלת חובה על ראש הממשלה לפטר אותם. בבית המשפט כאן אומר, זה תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה, הוא קובע את עמדת המדינה מהבחינה, סליחה, המשפטית, ולכן הוא ייצג בפני בית המשפט את העמדה המשפטית שהוא סבור שהיא נכונה, ולא העמדה המשפטית שהממשלה או השר או הפקיד חושבים שהיא נכונה, והוא יכול גם להחליט שלא לייצג בכלל בבית משפט, קרי לא להגן בבית משפט, על עמדה של הממשלה או של שר או של פקיד או של משרד ממשלתי, אם הוא חושב שאותה עמדה היא בלתי חוקית. שני הכללים האלה ביחד הם, השילוב שלהם והחיבור שלהם, הם אלה שנותנים את העוצמה, את הכוח ליועץ המשפטי לממשלה לשמש כשומר סף. להבטיח ששום גורם במערכת הממשלתית, מראש הממשלה, עבור בממשלה והשרים והמנכ"לים, וכלה בפקידים לא יוכל לפעול באופן בלתי חוקי, כי חוות הדעת של היועץ המשפטי מחייבת אותו, כפי שפסק דין של בית משפט מחייב אותו.
וכדי שהוא יהיה אפקטיבי, זה מחזיר אותה לנקודה הקודמת של ייעוץ משפטי יזום. כי אם נניח בהקשר של דרג פנחסי, אם היועץ המשפטי לממשלה היה ממתין שראש הממשלה ישאל אותו, ראש הממשלה לא היה שואל אותו. ראש הממשלה חשב שהם לא צריכים להתפטר, ואז זה היה מצב נוח בשבילו. היועץ המשפטי לממשלה לא צריך להמתין שישאלו אותו. היועץ המשפטי לממשלה צריך להיות מעורב באופן אקטיבי בכל הפעילויות והחלטות של המערכת הממשלתית, מי בדרג הממשלתי וכלה בדרג הפקידותי, והוא חייב באופן יזום לתת הנחיות לכל הגורמים כאשר עומדת על הפרק החלטה, יוזמה, פעולה שלדעתו מעוררת בעיה משפטית. בהמשך לכך, הייתה שורה ארוכה של פסקי דין שבהם בית המשפט העליון חזר על ההלכה הזאת, קרי שחוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת את כל רשויות המדינה. אני רוצה לומר איזה שתי הערות משלימות כלליות לעניין הזה. מעניין לראות שאם בודקים את כל פסקי הדין שעסקו בנושא הזה מ-1985, בעצם אפשר לומר בהכללה שכמעט כל שופטי בית המשפט העליון ששירתו בבית המשפט העליון מאז 1985 היו שותפים לפחות לאחד מפסקי הדין שעסקו בנושא הזה. ובאף אחד מפסקי הדין אין עמדה מסתייגת של אף אחד מהשופטים. כלומר, זאת הלכה שבעצם שותפים לה כל שופטי בית המשפט העליון. לא, אנחנו רגילים שבהרבה מאוד נושאים יש גישות שונות, דעות מיעוט כאלה ואחרות. כאן, למרות שהנושא הזה נדון בבית המשפט העליון פעמים רבות, בכל הפעמים שהנושא הזה נדון, העמדה הזאת הייתה פה אחד של כל שופטי בית המשפט העליון. מצד שני, למרות שיש שורה ארוכה של פסקי דין בנושא הזה, מעניין לגלות שבעצם אין, כשקוראים את פסקי הדין, לא רואים, בית המשפט לא עוסק בניתוח ההלכה הזאת. כלומר, בית המשפט תמיד חוזר על ההלכה הזאת כמעין אקסיומה. למעשה, באף פסק דין אין ניתוח אנליטי, סדור, מה בעצם הבסיס להלכה הזאת. יכול להיות שבית המשפט חשב שזה כל כך מובן מאליו שהוא לא צריך להסביר. אנחנו יודעים, ואתם כסטודנטים גם סובלים מהתופעה של פסקי דין המאוד ארוכים של בית המשפט העליון בשני העשורים האחרונים. ולמרות התופעה הזאת, בנושא הזה בית המשפט תמיד היה תמציתי. תמיד זה נכתב בכמה פסקאות קצרות. חוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת, הלכה פסוקה היא, ובשום מקום אנחנו לא מוצאים בעצם הסבר אנליטי, ניתוח אנליטי, מה הבסיס להלכה הזאת. שוב, אני לא אפתח מאוד, אני רק בשני משפטים קצרים. אני חושב שהתשובה לכך היא מאוד פשוטה. התשובה לעיקרון הזה נובע ישירות מעיקרון שלטון החוק וחוקיות המנהל. עיקרון חוקיות המנהל, כפי שאתם יודעים, המשמעות שלו היא שבניגוד לאדם טבעי, פרטי, שלגביו חל הכלל שמותר לו לעשות כל דבר, אלא אם החוק במפורש אוסר עליו לעשות אותו, לגבי גוף ציבורי שהוא יציר החוק, הכלל הוא הפוך. גוף ציבורי מותר לו לעשות רק מה שהחוק במפורש הסמיך אותו לעשות. מה שהחוק לא הסמיך אותו לעשות, אסור לו לעשות, הוא לא רשאי לעשות. לכן מהעיקרון חוקיות המנהל, המשמעות היא שכל פעולה של רשות שלטונית, החל מהממשלה וכלה באחרון הפקידים, חייב להיות לה תווית שאומרת מה המקור המשפטי שמכוחו היא עושה את הפעולה הזאת. ואסור לה לעשות שום פעולה שלא צמוד לה איזושהי תווית שאומרת מכוח איזה חוק מותר לה לעשות. כדי שרשות תפעל במסגרת עיקרון חוקיות המנהל, היא נזקקת ליועץ משפטי. זה מהות תפקידו של היועץ המשפטי, לוודא שאכן כל פעולה שרשות שלטונית עושה, אכן מאורגנת בחוק. ולכן, אם היועץ המשפטי אומר לרשות, וזה לא משנה אם זה הממשלה או מנכ״ל או פקיד אחר, אומר לרשות הציבורית,
רבותיי, מה שאתם רוצים לעשות מנוגד לחוק או לא מאורגן בחוק, התוצאה היא שאסור לרשות לעשות את הפעולה הזאת, לא בגלל מה שמחייב את הרשות או מונע ממנה לעשות את הפעולה, אפשר לומר, זה לא חוות הדעת של היועץ המשפטי. מה שאוסר עליה או מחייב אותה לא לבצע את הפעולה זה החוק עצמו. כלומר, היועץ המשפטי לממשלה או כל יועץ משפטי הוא רק המתווך בין החוק לבין הרשות. כיוון שהרשות חייבת לפעול רק מכוח החוק, היועץ המשפטי הוא זה שלוחש לרשות באוזן, יש חוק שמתיר לך לעשות או אין חוק שמתיר לך לעשות. אם הוא לא לוחש לה שיש חוק שמתיר לעשות, זה אומר שאסור לה לעשות, כי החוק לא מתיר לה, לא כי היועץ המשפטי לא מתיר. ואולי עוד הערה אחת לפני סיום. לאורך השנים יש גם גם בספרות המשפטית, יש כותבים שונים שמתקשים עם העיקרון הזה של חוות הדעת המחייבת של היועץ המשפטי לממשלה. אני חושב שהבעיה שהם מעלים נעוצה במקום אחר. אני חושב שהשאלה האמיתית היא לא אם חוות הדעת של היועץ המשפטי מחייבת, כפי שאין שאלה אם פסק דין של בית משפט מחייב, כל בית משפט. אגב, העובדה שפסק דין של בית משפט מחייב זה לא בגלל שזה ברור שבית המשפט לא טועה. אנחנו יודעים שבתי משפט טועים כמו כל בני אדם. אם תבדקו סטטיסטיקות של ערעורים, תגלו שבערך 20% עד רבע מהערעורים בכל ההתקעות מתקבלים. זאת אומרת שכל בתי המשפט טועים. אגב, כולל בית משפט עליון, יש לא פעם בדיון נוסף הופכים פסק דין של בית משפט עליון עצמו. אלא זה עניין מוסדי. במערכת שלטונית דמוקרטית יש חלוקת תפקידים לרשויות השונות, והתפקיד של המערכת המשפטית זה לקבוע מה חוקי ומה לא חוקי. המערכת יכולה לטעות, אבל אין גורם אחר שיכול להחליט במקומה, ולכן פסק דין של בית משפט מחייב כל עוד בית משפט גבוה יותר לא הפך את זה. חוות דעת של יועץ משפטי לממשלה מחייבת כל עוד בית משפט לא קבע שחוות הדעת לא נכונה. הבעיה האמיתית היא לא שם, אלא היא בשאלה מתי היועץ המשפטי לממשלה צריך לתת חוות דעת פסקנית שדבר מסוים הוא אסור. אנחנו יודעים, אתם כסטודנטים למשפטים, יודעים שיש הרבה מאוד שאלות שאין להן תשובות ברורות, לא בחוק וגם לא בפסיקה. ולכן הרבה חוות דעת, השורה התחתונה שלהם היא תוצאה של פרשנות משפטית. ופרשנות משפטית יכולה להוביל לעתים למסקנות שונות, ומכאן גם חילוקי הדעות שרואים לא פעם, גם בבתי המשפט, בין שופטים שונים, דעות רוב ומיעוט בעניינים רבים ומגוונים. ונדמה לי שהנקודת המפתח היא שיועץ משפטי לממשלה, דווקא בגלל הכוח הכל כך חשוב שניתן לו לקבוע גורלות על ידי חוות דעת, שעל ידי חוות דעת שלו הוא יכול למנוע פעולה של הממשלה, או לחייב את הממשלה לפעול במקום גם שהיא לא מעוניינת לפעול, הוא חייב לגלות זהירות, הוא חייב לגלות אפילו מידה של שמרנות, ומידה גם של ענווה, שכאשר התשובה לשאלה שעומדת בפניו היא לא ברורה, הוא צריך להיות זהיר ולא לתת חוות דעת החלטית. מקום שהוא סבור שהתשובה המשפטית היא ברורה, עליו לתת חוות דעת החלטית ולעמוד בכל תוקף על כך שהיא תכובד על ידי כל רשויות השלטון. אבל במקום שהתשובה היא לא ברורה, הוא צריך להציג את הספקות שלו, הוא צריך להזהיר את הממשלה שיש סיכון שפעולה שהיא רוצה לעשות אולי לא תעמוד בביקורת משפטית, הוא יכול להמליץ לממשלה במקרים כאלה להימנע מפעולה, אבל הוא צריך להיות זהיר לא להניף דגל אדום, מקום שהנתונים המשפטיים בפניו לא נותנים לכך בסיס איתן. נדמה לי שהמקרים הגבוליים האלה הם בדרך כלל הבסיס למחלוקות בין המערכת הפוליטית
המערכת המשפטית, כי כאשר התשובה המשפטית היא ברורה, גם המערכת השלטונית פוליטית מבינה שאסור לה לעשות, אז אסור לה לעשות. המתח מתעורר באותם מקרים גבוליים, ושם מתחייבת אותה זהירות. ומשפט אחרון לסיום, התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה כשומר סף, הוא בעצם התפקיד העיקרי שעומד ביסוד האימותים והמתח המובנה שנמצא בין מוסד היועץ המשפטי לממשלה למערכת הפוליטית. לעתים רחוקות יש אימות עם המערכת הפוליטית על רקע החלטות בכובעים האחרים של היועץ המשפטי לממשלה. הממשק העיקרי שמייצר אימות הוא הממשק של היועץ כשומר סף, כשאומר לממשלה, זה אסור לכם לעשות, או זה אתם חייבים לעשות למרות שאתם לא רוצים, אתם חייבים לפנות את מגרון למרות שהממשלה מאוד לא רוצה, או אסור לכם להפקיע כאן קרקע למרות שהממשלה מאוד רוצה, או להפציץ אזרחים בשעת לחימה, זה אסור, ויש מי שחושב שזה דבר שחשוב או חיוני. התפקיד הזה כשומר סף הוא התפקיד המרכזי שמייצר את המתח המובנה בין יועץ משפטי לבין המערכת השלטונית, וזה לא תפקיד פשוט. לשים הילד ההולנדי עם האצבע על הסכר, בחור בסכר, זה לא תפקיד פשוט. זה לא תפקיד פשוט להתעמת מול רשויות השלטון, אבל זה מהות תפקידו של יועץ משפטי. אם בתפקיד הזה הוא לא עומד, אז הוא בעצם נכשל בתפקידו בכלל, כי בשביל זה הוא קיים. שאר התפקידים נגזרים מהתפקיד הזה שלו. הציבור נושא אליו את עיניו בעיקר לתפקיד הזה. הציבור רוצה לראות בו כמי שיבטיח, מי שדואג לכך שכל רשויות השלטון יפעלו כחוק, שלא ינצלו את תפקידם וסמכויותיהם לרעה, לא לצרכים אישיים ולא לצרכים פוליטיים ולא לטובת מקורבים ולא לכל דרך אחר. עד כאן, תודה רבה, ואני עומד לרשותכם להערות, שאלות. בשלב הזה. לשאול שאלות, זאת ההזדמנות. כן. בבקשה. אם אפשר רק בקצרה, כדי שנאפשר לכמה אנשים לשאול. בדרך כלל, במערכות המשפט בעולם, יש כלל שמענישים אחרי ההרשעה. ואם אנחנו ניקח ששר שצריך חייב להתפטר, רק כשיש כתב הגשת כתב אישום, זה סוג של ענישה, למה? זה לא רק את המשרה שלו, גם את הבושה ואת זה שהוא הולך. למה האיפה והאיפה שיש בין אדם רגיל לבין שר? יש לכך מספר תשובות. ראשית, כדי שלא תהיה אי-הבנה, הכלל הזה לא נוהג רק לגבי שרים. כבר הרבה מאות שנים חוק שירות המדינה מינויים קובע שעובד מדינה, לא שר, אדם, עובד מדינה זה מהפקידה והנהג ועובד הארכיב ועד למנכ״ל. אם נפתחת נגדו חקירה, לא הגשת כתב אישום, נפתחת נגדו חקירה בעבירה שיש עמה קלון, אפשר להשעות אותו מתפקידו. עכשיו גם זה אתה יכול להגיד, הנה זה עונש. אז ברמה הפורמלית זה לא עונש, אלא זה פעולה מנהלית. אבל אני מבין, זה כמובן פגיעה, בין אם זה עובד מדינה שמושעה בגלל חקירה או מפוטר אחרי הגשת תו אישום, ובין אם זה שר שנאלץ להתפטר בעקבות הגשת תו אישום. אבל הבסיס לכך הוא שהאנשים האלה הם נציגי ציבור, הם עובדי ציבור. והציבור צריך לסמוך על כך שאנשים, אותם משרתי ציבור, עושים את מלאכתם נאמנה. ומה שבית המשפט אמר, שכאשר, לא בשלב של חקירה, שזה כבר שלב שמטילים דופי באותו אדם, אבל לפחות בשלב שבו אחרי שהסתיימה החקירה, אחרי שנערכה לשר שימוע,
הגיע היועץ המשפטי לממשלה למסקנה להגיש כתב אישום, זה אומר שיש כבר בסיס ראייתי משמעותי שהאיש התנהג שלא כדין, לא בעניין שולי. אנחנו מדברים על עבירות חמורות, לרוב אלה עבירות שקשורות לתפקידו הציבורי. זה לא שהוא רב עם אשתו בבית או עם השכן. אנחנו עוסקים בדרי ופנחסי, דובר על שוחד, על ניצול לרעה של התפקיד. ואז השאלה שעומדת היא, האם אדם, הרי אין לאף אחד איזה זכות אבות להיות שר, זה לא מלוכה שעוברת בירושה. האם אדם שנקבע לגביו, אמנם קביעה עוד לא סופית, כי עדיין הוא לא הורשע בבית משפט, אבל כבר בשלב מתקדם שאחרי סיום חקירה, נקבע לגביו שהוא ניצל לרעה את תפקידו ובעצם גנב מהציבור. האם הוא יכול להמשיך להיות באותו זמן עובד ציבור, לתת משרת ציבור? האם הציבור יכול להאמין שאדם כזה ייתן לו שירות הוגן, ראוי, תקין, ישר? ובית המשפט קבע שנקודת האיזון בין האינטרס של הפרט, של אותו שר או סגן שר או עובד מדינה, שלא להיפגע, לבין האינטרס הציבורי, נמצא בנקודה של החלטה להגיש כתב אישום. לא בנקודה של פתיחה בחקירה, לא בנקודה של העלאת האשמות, אלא בנקודה של הגשת כתב אישום, שזה כבר שלב מאוד מתקדם, שבו כבר נמצא שזה לא מדובר בחשדות גרידה, אלא החשדות כבר נבדקו ואומתו, ופה בית המשפט אמר, בנקודה הזאת כבר יש סתירה מאוד חמורה בין התפקיד לבין העובדה שאיש, תחשוב על המצב שאדם עומד לדין על שוחד בבית משפט, ובמקביל לכך הוא ממשיך לקבל החלטות. איך ירגיש האזרח שהשר קיבל החלטה לגביו? אז בשפה פשוטה יגיד, מה, הגנב הזה הוא יחליט אם אני אקבל רישיון או לא, הוא בטח קיבל שוחד, לכן הוא החליט שאני לא אקבל רישיון. וזה שהפסיד, אומר, הוא לא בחר בי, אלא בו, הוא בטח חבר שלו. כבר אין אמון. וכל המערכת השלטונית בנויה על אמון שהציבור מאמין שמשרתי הציבור משרתים אותו. משרתי הציבור זה מראש הממשלה ומטה. משרתים אותו ולא את עצמם. ולכן בית המשפט קבע את הנקודה הזאת כנקודת איזון בין האינטרסים. לגבי הנשיא קצב, אז ידוע שיש חסינות בחוק לנשיא המדינה. ואתה כביכול חיכית שהוא יתפטר, ואז הגשת נגדו כתב אישום. וגם אחרי שהוא עוזב את התפקיד ידוע שיש לו חסינות. אז שאלה זה, אם יש לו חסינות, אז למה הוגש כתב אישום? ואם אין, אז למה לא הוגש כשהוא היה בתפקיד כבר? לא, אתה קצת הרבת בעובדות. לנשיא המדינה יש חסינות מפני העמדה לדין, אין חסינות מפני הליכי חקירה. הליכי החקירה נגד הנשיא קצב היו בתקופה שהוא היה עדיין נשיא. הגשת כתב האישום נגדו הייתה אחרי שהוא כבר סיים להיות נשיא. בשלב הראשון זה היה כחלק מאותו הסדר טיעון שבסוף לא יצא לפועל, כחלק מאותו הסדר טיעון הוא התפטר בעצם מתפקידו לפני סיום כהונתו, ואחרי שהוא חזר בו מהסדר הטיעון והוגש נגדו כתב אישום שלא במסגרת הסדר טיעון, הוא כבר לא היה נשיא. אין לנשיא חסינות מפני הגשת כתב אישום, אלא בדברים שנוגעים למילוי תפקידו כנשיא. אבל לא על עבירות פליליות, ודאי לא מהסוג שעליהם היה מדובר. ולכן לא הייתה מניעה להגיש נגדו כתב אישום לאחר שהוא סיים את כהונתו. אז אני רוצה לראות במהלך הדיון שהיה לנו בבית המשפט, החליט לא להתערב בהחלטות מסוימות של הרשות של הממשלה מכל מיני סיבות, יחסי חוץ וכן הלאה, שאמר ששיקול הדעת הוא של הרשות. האם במקומות האלה זה התפקיד של היועץ המשפטי כן להתערב, או שגם בנקודות האלה שבית המשפט העליון החליט לא להתערב, אולי זה באמת מקום שנתון לשיקול דעת הרשות? שאלה מעניינת.
אני חושב שבגדול התשובה היא שמבחן השפיטות של בית משפט, בדרך כלל השאלות בהקשר שאת הצג, נדונות תחת המושג שפיטות בבית משפט. יש נושאים שבית המשפט מחליט שהם לא שפיטים, מה שמכונה שפיטות מוסדית בפסיקה. כלומר, אלה נושאים שמי שצריך להחליט בהם זה לא בית המשפט, אלא רשויות אחרות, שהמרכיב המרכזי שלהם הוא לא משפטי, אלא משנה כלכלי, מדיני, פוליטי וכו'. אני חושב שאותו מבחן של שפיטות של בית משפט הוא בעיקרו אותו מבחן שפיטות של היועץ המשפטי לממשלה. כי אם נושא הוא לא שפיט, קרי הוא לא משפטי, אז ממילא גם היועץ המשפטי לממשלה לא יכול לקבוע לגביו, להכריע לגביו. זה אולי מתחבר להערה האחרונה שלי, שבנושאים שהם לא שפיטים או לא שפיטים באופן מובהק, היועץ המשפטי לממשלה צריך מאוד להיזהר בחוות הדעת שלו. הוא לא צריך למשוך את ידיו מלעסוק במובן של להמליץ לממשלה כיצד לנהוג. אבל לדעתי הוא כן צריך להיזהר לעסוק בכך במובן של לתת חוות דעת מחייבת לממשלה. כי במה שבית משפט נמנע מלתת חוות דעת מחייבת, קרי פסק דין, גם היועץ לא יכול לעשות את זה. במובן הזה יש קשר בין שני הדברים. אמרת שהיועץ המשפטי לממשלה צריך להיזהר מלעסוק בנושא שכרגע החליט בפסיקה שלו שבמצב שיש איזשהו קונפליקט שהוא בעצם מייצג את הממשלה ולפי הדעה שלו ולא לפי הדעה של הממשלה, ובעצם בית המשפט העליון הוא הגוף שאמור לבקר את היועץ המשפטי לממשלה, איך כאילו איך במצב כזה הוא מבקר אותו אם הוא בעצם לא נתן לממשלה אפילו את ה... כן, השאלה בהחלט במקומה. תראי, בוא נפריד רגע את שני דברים. אגב, באותו פסק דין, דרעי, פנחסי של השופט ברק, שקובע, שהוא פסק הדין המרכזי שקובע את ההלכה, השופט ברק מאיר, כאילו לא קשור, אבל קשור, אפרופו השאלה שלך, שלדעתו, לצד החיזוק המעמד של היועץ המשפטי לממשלה, לידי אותה קביעה שחוות הדעת שלא מחייבת, ועמדתו מחייבת בייצוג, הוא קבע גם שההחלטות וחוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה נתונות לביקורת כמו החלטות של כל ראש אחר. כלומר, לצד חיזוק מעמדו של היועץ, צריך גם לחזק את הביקורת השיפוטית עליו. עכשיו השאלה היא איך זה בא לידי. בכל שנה מוגשות, אני יכול להגיד לך לגבי התקופה שלי כיועץ, בממוצע בין 20-30 עתירות נגד החלטות של היועץ המשפטי לממשלה. אנחנו חיים בעידן, לא היום, מתחילת שנות ה-80, בעידן של עתירה ציבורית ושל צמצום משמעותי של הנושא של השפיטות. כלומר, היום אין החלטה של היועץ המשפטי לממשלה שהיא חסינה מביקורת במובן, לא רק במובן המהותי, אלא גם במובן הפרוצדורלי. כל החלטה של היועץ המשפטי לממשלה יכול לקום כל אדם מן הציבור, אז למשל את לא צריכה להיות קשורה בשום צורה, רק אזרח מודאג או אזרחית מודאגת, את יכולה לעתור לבית המשפט ולתקוף את ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה. כמובן שיכול לתקוף את ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה גם אדם שהוא בעל עניין. בתחום הפלילי, רוב העתירות שמוגשות נגד היועץ המשפטי לממשלה הן בדרך כלל למה הוא לא חקר, או למה הוא לא עמד לדין, או למה הוא סגר תיק. ואת העתירות האלה מגישים כמעט תמיד, או אפשר להגיד, תמיד אנשים שלא קשורים לתיק. כלומר, בדרך כלל עמותות ציבוריות, חברי כנסת וכו'. לעומת זאת, בנושאים של חוות דעת, הרבה פעמים העותרים הם אנשים שנוגעים לעניין. למשל, עתירה של הרב מצגר, בזמנו, בעקבות חוות דעת של היועץ, לשר המשפטים שהוא צריך להביא אותו לבירור בוועדה לבחירת דיינים, במין בירור מעין משמעתי, או עתירה של יואל לוי, שלגביו הייתה חוות דעת של היועץ המשפטי שאסור למנות אותו כמנהל מינהל מקרקעי ישראל בגלל סיבות שונות, אז הוא עתר לבית משפט נגד חוות דעת של היועץ המשפטי. כלומר,
היועץ, מצד אחד, חוות הדעת של היועץ מחייבת את הממשלה פנימה, היא לא מחייבת האנשים שהם לא חלק מהממשלה. ולכן כל אדם יכול לעתור נגד ההחלטה הזאת ולהעמיד אותה לביקורת בבית משפט. וכפי שנקבע בפסיקה, חוות הדעת מחייבת פנימה, כלומר רק את הממשלה, כל עוד בית משפט לא פסק אחרת. ואם בית משפט יגיע למסקנה שחוות הדעת של היועץ מוטעת, אז בית משפט יתערב וחוות הדעת לא תמשיך לעמוד. אז לכן האיזון הזה הוא מאוד חשוב של בית המשפט, שהוא נתן, חיזק מצד אחד את מעמד ההחלטות של היועץ, אבל מצד שני פתח את הדלת בפני ביקורת על ההחלטות שלו, מה שבעבר נהגה גישה מאוד מצמצמת לגבי האפשרות לתקוף החלטות של היועץ המשפטי. שאלה אחרונה, בבקשה. שאלה אחרונה, חלק מהתפקיד של היועץ המשפטי הוא צריך לייעץ לממשלה. האם ההתחככות הזאת של היועץ המשפטי לממשלה עם חברי הממשלה, השרים, ראש הממשלה, משפיעה על שאלה חשובה. אני אומר כמה דברים מצטברים. לנושא הזה של החיכוך, שהגדרת אותו, יש שני פנים. אחד מראית פני הדברים לציבור שהתייחסת אליה, והשנייה היא מהותית. אני חושב שיועץ משפטי לממשלה צריך באופן מופגן להימנע מקרבה וחיכוך עם שרי הממשלה. זה חשוב בשני המרכיבים שדיברתי עליהם, גם כלפי הציבור וגם במהות. אני למשל במשך כל תקופת כהונתי מעולם לא הייתי בשום אירוע, נקרא לזה פרטי, של שר משרי הממשלה. לא חתונה, בר מצווה, לא משנה ברית, מילה, השרים נהגו תמיד להזמין, ואני אמרתי, אני עושה הפרדה, אני לא בשום חיכוך, מעולם לא הייתי בשום חיכוך חברתי, קשר חברתי מכל סוג שהוא עם שרים לממשלה. אני חושב שמסר שרואים יועץ משפטי לממשלה, לא משנה, באירוע חברי עם שרים, זה לא מסר טוב כלפי הציבור. כי הציבור, כפי שאמרתי קודם, רואה ביועץ המשפטי לממשלה מעין, נקרא לו, משגיח כשרות מטעמו של הציבור שהממשלה עובדת באופן כשר. ואם הוא רואה חיבור כזה, הוא כבר מתחיל לחשוד שהמשגיח כשרות שלו הוא לא כל כך משגיח. אז קודם כל בהיבט הציבורי זה מאוד חשוב, המסר הזה של ריחוק, אבל גם בהיבט האישי, כי בסופו של דבר כולנו בני אדם, ואם יועץ משפטי מייצר יחסי קרבה מדי עם השרים, זה עלול להשפיע עליו שהוא צריך לקבל החלטות לא נעימות, אישיות כלפי אותם שרים, כמו החלטה לפתוח בחקירה או להעמיד את זה. ולכן אני, למשל, מיד עם תחילת כהונתי, הצהרתי על מדיניות של, נקרא לזה מדיניות של הפרדה וריחוק מהמערכת הפוליטית. בין היתר, אני הודעתי שאני מבטל את הנוהג שהיה קיים הרבה שנים של השתתפות קבועה בישיבות ממשלה, כי זה מין חיכוך שהוא בהרבה מאוד מקרים מיותר לגמרי, חיבור וחיכוך כזה, והודעתי שמצד אחד בנינו אז את המנגנון שהזכרתי קודם מאוד בקצרה של בקרה משפטית על החלטות הממשלה, ומצד שני אמרתי אני אגיע לישיבות ממשלה מתי שאני רוצה, כשאני חושב שזה חשוב. אבל באופן מעשי הגעתי בדרך כלל, נניח, בממוצע אחת לארבע פעמים בישיבות ממשלה, מתוך מגמה ברורה לשמור מרחק. למשל, אני סירבתי, לא, אמרתי לשרים באופן ברור, אני לא, תשכחו מהמנהג של אתם מרימים טלפון, שואלים שאלות. זה לא עובד ככה מכל מיני סיבות. אתם רוצים לקבל חוות דעת משפטית, יש לכם שאלה, תפנו בצורה מסודרת, בכתב, באמצעות היועץ המשפטי של המשרד, שיהיה להכניס את זה למסלול פורמלי. ולמרות כל זה, זה לא מצב נוח
ששר שאתה עובד איתו לאורך שנים, אז אתה פתאום יום אחד צריך להחליט, אני פותח נגדך בחקירה, או מגיש נגדך כתב אישום. אבל זה בכלל לא תפקיד מאוד נוח להיות יועץ משפטי, זה תפקיד שמזמן כל הזמן עימותים. זה לא תפקיד של... יועץ משפטי לא מחלק תקציבים, לא מחלק מתנות. הוא כמעט כל ההחלטות שלו הן החלטות לא נעימות למערכת. הוא בדרך כלל, זה המהות תפקידו של שומר סף, הוא בדרך כלל זה שמרים את הדגל הצהוב או את הדגל האדום לכל מיני מערכות, וזה לא, זה תפקיד אימותי כמעט בהגדרתו, אבל זה מהות התפקיד. אם אתה לא בנוי נפשית לעמוד באי-נעימויות האלה, אז אתה לא מתאים לתפקיד. זה חלק מהמהות, אבל אפשר להקל על המצב הזה על ידי קביעת כללים פורמליים של ריחוק. אני חושב שכללים פורמליים עוזרים, יוצרים משני הצדדים סוג של ריחוק שמקל על האינטראקציה הזאת. תודה רבה, אני רוצה לשוב ולהודות למני מזוז על הדברים המרתקים ומאלפים, ועבדנו הרבה, יצאנו, ועד תודה רבה, יתחיל השיעור הבא שלכם, תודה רבה.